עליי בנות, לא עמית לא ישורון, גם הרוען סתם סתומות. ב4 יחידות אני רוקם לי מזימות, מעתיק במבחנים ונכשל בבגרויות. אני לא מעשן, רק בקונדו בקטנה, וגם 2000 שנות לא הגעתי לתפילה. רוזנברג לא מזיז לי את הכליה הימנית, אף אחד לא קולט שאנחנו בשמינית. וכשעל יד המכינה אני מפזז לי בנימים, אז כל המכיניסטים את מבטם בי נועצים. אני לא כופר, זה רק מכנס קצר. אני לא כופר, יש לי מכנס קצר. זו בחירה עובדתית שקיבלתי, אני די מרוצה שלבשתי קצר. מכנס קצר, מכנס קצר. לה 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 לה. נודר גזר. אני רק בן אדם, מה אתה מתרחק? גברת סליחה, אני לא מדבק. בשיעור מחשבים קונטרסטרייק משחק, מלא זיינוקים, אני מפרק. מפוקד של הזיתים, אני משתוקק. וייס הגבר, אני מסתחבק. קונה שחרורים בעד הפרסק. עם עמית בר אילן, אתה לא מתעסק. נודר גזר. חבו טלפון בבקשה. היי, אף פעם לא ראיתי שוק ירך כזה. לא. כשאתה כמעט בלבנים זה די יפה, וגם אני כל כך רוצה מכנס קצר. כשאני לבוש כמו כופר זה די מוזר. אני חושב שאת יודעת בדיוק כמה שנאה אני מרגיש כלפיי. הפוך מאהבה, כאילו לא בכוונה, את הורסת לכולנו את השנה. לפחות כשיש מכות, וגם ליורי מפרידה. יאללה דחיל רבק שחרר איתי המורה, כי היום אנחנו מרימים פה הכתרה. מתי ההכתרה של עמית? לא יודעים, שאל את השמינית. עליזה, איזה באסה, נגמר הפרומו, מה עושים עכשיו? מזל אחותי היקרה. הכתרה מסיבה. הכתרה מתי? בשמיני לשני, הכתרה לפנים, כולם מפנים, בפנים, שורדים על המורים, כולם מרוחים, קצת מרוחים, שובר בה, שובר בה. שמעון, שור את הפסטה, קפל את הבטיחים, יש הכתרה. אדון אוגר, הנה זה מגיע, הכתרה.